רבותיי, פרשתנו, פרשת חוקת. הקדוש ברוך הוא מצווה: זאת חוקת התורה אשר ציווה השם לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מום אשר לא עלה עליה עול. התורה מצווה את עם ישראל לקחת פרה אדומה, זאת אומרת פרה שצבע שערה הוא חום אדמדם, והם משתמשים בה לתיאור אנשים שנטמעו בתאומת מת. התהליך שמתואר בתורה זה שחיטה, לאחר מכן שורפים אותה, מערבבים את האפר של המי מעיין, ולאחר מכן מזים בעזרת אזוב עץ מסוים ביום השלישי וביום השביעי. וידי, כן, מזים אותה ידי איש טהור, זה נקרא מי נידה, על התמה, שנהפך אותו אחד בסיום התהליך לטהור. זה בעצם כל עניין של פרה אדומה. עכשיו, הפרה אדומה, רבותיי היקרים, התורה מצווה אותנו, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, שהיא תהיה א', פרה אדומה תמימה, זאת אומרת, הפרה צריכה להיות, כן, חום אדמדם, זה יותר אדום, שלא יהיה לה שני שערות שחורות או שני שערות לבנות. זה דבר ראשון בפרה אדומה. דבר שני, שאין בה מום, לא צולעת, וכן יש הרבה במום, כן, יש הרבה דברים שפוסלים במום של פרה אדומה, אבל כעיקרון שלא יהיה בה מום, אנחנו נקרא לזה צולעת בכוונה כדי... והדבר השלישי זה שלא עלה עליה עול. זאת אומרת, שאסור לשים עליה איזה מסע, לא מגבת ולא כל דבר אחר, ולא הוליך אותה. השלושת הדברים האלה הם בעצם הם פוסלים בפרה אדומה, או מתארים בפרה אדומה. שואל הבן ישראל שלוש שאלות, שאלות חזקות מאוד. זו שהיא פרה אדומה, תמימה, אנחנו יכולים לבדוק, יש לה שתי שערות לבנות, שתי שערות שחורות, אפשר לבדוק, אין שום בעיה, נכון? זה שאין בה מום, גם אפשר לבדוק, ניקח אותה, נראה לי צולעת, לא צולעת, נראה עוד כמה דברים שצריכים לבדוק, וזה שום בעיה, כל שמאי של בית מקדש יכול לעשות את זה. אבל שלא עליה עול, איך אפשר לבדוק דבר כזה? התורה לא ניתנה רק לנביאים, לא ניתנה לאנשי רוח הקודש. לעתיד אבו שבית בית מקדש, ייתנו לשני אנשים פשוטים, להיות שמיים, יבדקו אותם, למדנים כמובן, או יודעי תורה. לא יצטרכו רוח הקודש כדי לבדוק פרה אדומה. אבל איך אפשר לדעת אם פרה אדומה עלה עליה עול, או לא עלה עליה עול? זה דבר ראשון שהבן שלך שואל. הדבר השני, שמטמיע, חז"ל אומרים שפרה אדומה היא מצווה שאין בה היגיון. הקדוש ברוך הוא אומר במדרש, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. אומר רבי ישראל, למה חז"ל אומרים חוקה חקקתי, גזרה גזרתי? חוקה וגזרה זה אותו דבר. תגיד או חוקה חקקתי, או גזרה גזרתי. תזכרו, שאלה ראשונה, איך אנחנו יודעים שלא עלה עליה עול? דבר השני, למה הוא כותב חוקה חקקתי, גזרה גזרתי? הוא אומר חוקה, זה מספיק. כן? חוקה חקקתי ואין לך רשות. למה חוקה חקקתי ולמה גזרה גזרתי? זה אותו דבר. שאלה נוספת ששואלה בן איש חי, למה נאמר על פרה אדומה שזה מצווה שאין לה טעם? הרי גם בשר וחלב אין לה טעם, שעטנז אין לה טעם, כלאיים אין לה טעם. מדוע שם לא אמרו חז"ל חוקה חקקתי גזירה גזרתי? למה דווקא על פרה אדומה נאמר, כן, חוקה חקקתי גזירה גזרתי? יש הרבה מצוות, אני רק מניתי שלושה, יש המון מצוות שאין להם טעם. המון מצוות.
למה דווקא על פרה אדומה נאמר חוקה חקקתי? אומר הבן ישראל, רבותיי, תשובה מאוד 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 מרוממת, מדהימה. יש פסיקתא רבתי שמיוחסת לרבי תנחומה, שמספר סיפור על רבי פנחס הכהן, על מקרה שחיפשו פרה אדומה בזמן שהיה בית מקדש. אצל אחד הגויים שהיה בארץ ישראל, היה פרה אדומה. ובאו עליו שני תלמידי חכמים, שהם היו שמאים של בית מקדש, באו לבדוק פרה אדומה כדי לקחת אותה למצווה, שהשם ציווה אותנו, לבית מקדש, אפר פרה אדומה, לתאר את הטמאי מת. אמר להם, אמרו לו, תשמע, אנחנו בדקנו את הפרה, יש לך פה פרה, אנחנו רוצים לקנות אותה. הם בדקו שהיא פרה טובה. אמר להם, ודאי, ודאי, אין בעיה. תביאו לי 5,000 זהובים, סכום עתק, ותיקחו אותה. אמרו לו, בסדר. אנחנו הולכים להביא עכשיו מבית מקדש כסף, ובוודאי אנחנו נביא לך. הוא רואה שהוא לא מתמקח, שהם לא מתמקחים איתו. אומר, רבותיי, רבותיי, התחרתי, התחרתי, אני לא רוצה, לא רוצה למכור לכם. אמרו להם, בגלל כסף, כמה אתה רוצה? אמר להם, אני רוצה 10,000. אמרו לו, בסדר, נביא לך 10,000. זה שמח, הנה, נהיה מיליונר, 10,000 זהובים בזמנו, זה כמו היום 2,000,000 שקל. טוב, הם הלכו להביא מבית מקדש את הפרה אדומה. ו... הם חוזרים עם הכסף, אמרו, טוב, אנחנו רוצים לראות את הפרה. אבל יום לפני כן, רבותיי, עד שהם יביאו את הכסף, הגוי הזה בא לחבר שלו, אמר, תשמע טוב, הפרה הזאת היא פרה אדומה, אין לה שערות לבנות, אין לה שערות, יראו למה קצת על פרה אדומה, אין לה שערות שחורות, פרה מצוינת, אין לה גמום. עכשיו, האמת, עד היום לא שמתי עליה עול, אני רוצה לשים עליה עול, וככה, עם ישראל, הם מוצאים על ידי הפרה הזאת, הם מתארים את המתים שלהם. את כל השיחה, את כל האנשים שנגעו בתומת מת. אני אצחק עליהם. אני אשים עליה עול, וככה אף אחד לא יתואר, והם יעבדו בבית מקדש, ובטח יהיה לה, הקדוש ברוך הוא יכעס עליהם, או-הו. אז גם נצחק עליהם וגם אני אעשיר. מה הוא עשה? הלך הרש איתה איזה כמה מטר. טוב. אלה באו עם הכסף, 10,000. זהובים, בודקים את הפרה, מסתכלים לה בעיניים, מסתכלים לה בגרון, אומרים לו, תגיד לה, אתה צוחק עלינו? אתמול הפרה הזאת הייתה קשרה, לא היה במום, לא היה בה, לא עלה עליה עול, למה פסלת לנו את הפרה? מה, אתה עושה צחוק? תיקח אותך, לא רוצים אותה. אמר הגוי הזה, כך אומר הספר הרבתי, ברוך שבחר השם בכם מכל העולם, מכל האומות. איזה עם חכם אתם. איזה גאונים אתם. הפסיקתא רבתי אומר, היות והוא הפסיד הרבה כסף, הוא תלה את עצמו. זו ההזדמנות שלו, איך אומרים, לעלות מהבור שלמטה, להיות מיליונר. ומוסיף הפסיקתא רבתי, כך יאבדו כל שונאיך ישראל. והשאלה, רבותיי, לפני שהם הלכו להביא את הכסף, סליחה, אחרי שהם הביאו את הכסף, איך ידעו שהוא נפסל? איך ידעו שלא עלה עליהם עול? שלא עלה על הפרה הזאת עול? אומר הפסיקתא רבתי, זה לא ברוח הקודש, חלילה. התורה לא באה אלינו ואומרת לנו, בוא, יש רוח הקודש, אתה יכול לבדוק, אין רוח הקודש, אתה לא יכול לבדוק, חלילה. אומר הפסיקתא רבתי, רבותיי, שני ניסים שהשם עשה עם הפרה אדומה. נס ראשון שהשם עושה עם הפרה אדומה, שכל עוד לא עלה עליה עול, יש לה בצוואר שתי שערות סקורות, סקופות. אתה תוריד אותם בכוח, הם יעלו חזרה. זאת אומרת, אם עולה עליה עול, כן? אז הן יורדות לנצח, אי אפשר
זהו, הן נגמרות, אי אפשר, הן לא עולות חזרה. הסימן השני, רבותיי, כל עוד לא עלה עליה עול, היא רואה ישר. כל העיניים שלה, העיניים שלה מסודרות מאוד יפה. אבל ברגע שעולה עליה עול, היא נהיית פוזלת. העיניים נמשכות, כן, שתיהם לכיוון האף. זה שני הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה עם פרה אדומה. שהמומחים הללו, בבית מגדל שנשלחו לקנות את הפרה, הם עשו בדיקה אחרונה. אתמול היה הכל בסדר. השערות שלה היו סקורות. העיניים לא היו פוזלות. קח את הפרה שלך, אנחנו לא צריכים פסולה. וזה מה שאומר רבי ישחי רבות. עכשיו אנחנו עונים תשובה על כל השאלות. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, ואין לך לרשות לערער עליה. מה הכוונה? זה לא נאמר, רבותיי, על המצווה עצמה. זה נאמר על שני הניסים האלה. זאת אומרת ככה, אל תחשוש שאתה רואה שאין בה מום והיא בפרה אדומה. אל תערער אם אני, האם אתה תדע או לא תדע אם עלה עליה עול או לא. חוקה חקקתי, חקקתי חוקה מיוחדת. אם תראה ששני השערות סקופות, סימן שלא עליה עול. ואם הן לא סקופות, סימן שעלה עליה עול. זה חוקה חקקתי. גזרה גזרתי על העיניים, שאם לא עלה עליה עול, אז הם לא יפזלו. ואם עלה עליה עול, הם כן יפזלו. לכן אל תערר אחריה, כי זה סימן, זה יהיה בידך שקנית פרה אדומה כשרה. ועל זה אמרו רבותי חז"ל, חוקה חקקתי. זה לגבי השיער, וגזרה גזרתי זה לגבי העיניים. לכן זה לא שייך לכליים, ולא לבשר וחלב, ולא לשעטנז. על זה נאמר, אומר הבן איש חי, חוקה חקקתי וגזרה גזרתי. ולכן עכשיו אנחנו יכולים לענות על כל השאלות ששאלנו. שאלה ראשונה ששאלה הבן איש חי, כיצד יודעים, כן, כיצד אנחנו יודעים שפרה אדומה לא עלה עליה עול? זו השאלה הראשונה ששאלנו. וזה עכשיו כולנו יודעים, שתי שערות סקורות, עיניים פוזלות או לא פוזלות. השאלה שאמרנו, חוקה חקקתי וגזרה גזרתי, השאלה השנייה של הבן איש חי, למה נאמר חוקה חקקתי גזרה גזרתי? למה לא חוקה וגזרה זה אותו דבר? חוקה חקקתי מספיק, למה גזרה גזרתי? אז גם על זה ענינו, חוקה חקקתי לגבי השיער, גזרה גזרתי לגבי העיניים. והשאלה השלישית ששאלנו, זה למה נאמר על פרה אדומה, דווקא חוקה חקקתי גזרה גזרתי? כן, הרי גם על בשר וחלב זה חוקה חקקתי, וגזרה גזרתי, ועל שעטנז ועל כליים, אלא זה לא נאמר עליהם, למה? כי חוקה חקקתי זה על השיער, וגזרה גזרתי זה על העיניים. רבותיי, אם כך ענינו על כל השאלות, יהי רצון שיזכה לחיים טובים, שבת שלום ומבורכת.